שאני רוצה להקדים את הדבר הזה. אני משתדל, אני אומר לכם, אני בכל אופן אקדים דבר קטן. בבית כנסת באר שבע, קוראים לו באר שבע, כאן ירושלים, באר שבע, אני שמע רב, אולי זה לא, לא מתחם בעיניכם, שמע אשכנזים. אני הרב שלהם, ספרדי על אשכנזים, טוב, קרוב ל-40 שנה שם. ותמיד השתלדה, אני תמיד בא בזמן. אתם סמל ותמה שאתה עולה בי. כשאני בא לבית כנסת בזמן, מין שם היה, אחי, כן, יזכר לטוב, הייתה תקופה שהיה בא להתפלל איתנו. ומעניין מין שם היה, קודם שאני מתחיל מתפלל, פטפוטים, אני מדבר איתו. אני לא עולה שונה רע, לא על זה. אחר תקופה קצרה, באו חסידי ברסלב, אם שמעתם על זה, השתלטו על בית כנסת, גירשו אותנו, הבית כנסת היא שלנו, בכל מכל כל, השכונה, הרב של, המזכיר של השכונה כולה, שילם אולי 20,000 שקל עבור תביעות. העדה החרדית, בית משפט, אני הייתי, מה הביאו, ביקשו אותי, לדבר שעניין אתכם, כשהביאו אותי לבית משפט, מייצגים אותי, מזכירים והכל. הם הביאו, הם, אבקש מכם, לא יודע, יש כאן ברסלבים? לא, אין כאן. אולי מותר לי להגיד. בכל אופן, אשים מתן את הדבר הזה. לדעתי, מי שרוצה לשמוע, אסור לנסוע לאומן בראש השנה ביום הכיפורים האלה. טוב, תקבלו, תקבלו, אני חוזר ענינו. בקיצור, מה שהיה, הייתי מדבר איתו. לא השנה רבה. לא עבר תקופה רבה, אז הברסלב השתלטו. מה זה השתלטו? אנחנו הזכרנו להם חלק מהבית כנסת, חלק, סכום טוב. בקיצור, עד היום האחרון, הרב שלהם, שם רחם עלינו, הביא כסף לשלם. אבל רצו לקצר, גירשו אותנו. כן, כן. עכשיו, מה שהוא מדבר, בקיצור גירשו אותי, הגיע מצב ששני דברים אני מזכיר, לגבי משקל, הדלקת נר חנוכה, טוב, יזכרו לי טוב, הם מכבדים אותי שאני אדליק. באתי להדליק, אלא הוא. קם חבר שלו, אחיו, אמר לו, מה עם השטרמל? איך אתה בא להדליק חנוכה בלי שטרמל? טוב, בקיצור, אני לעצם מה העניין. בדץ, בדץ, לא מבין מה שאני מדבר. בית משפט, הגיע לבדץ, בכל מכל כל, ועדה חרדית, גם כן, בכל מכל כל, לקח בערך 6 שנים. עד אשר הועילו בטובם, לא הועילו בטובם, אלא היו מוכרחים לצאת, בית משפט וזה וזה וזה. אני תולה את זה, טובה ואחת וחברת, אני תולה את זה בעוון למה דיברתי לפני התפילה בבית כנסת. אתם מקבלים את זה או לא מקבלים? מקבלים. אני בבית כנסת, לא. כשאתה תפילה לא שייך. אני אדבר, לא. מכבד בית כנסת. אלא מה? אולי אתה בא מיני הקוש בו יותר, כי אני הבנתי שזה עכשיו כבר לא שייך. כשאני בא לבית כנסת, יודעים שאני לא מדבר עם אף אחד, לכבד בית כנסת. אני הבאתי את הדבר הזה, התחלתי בדבר הזה, לא באתי. יש כאן, ראיתם את המודעות האלה? התפרסם הרבה. כאן כתוב למה הספרדים, שומע כבוד מעלתו, איפה הוא? למה הספרדים לא קרה להם בשואה שום דבר, רק אשכנזים? לא אני אומר. לא דברו בבית כנסת? מה? לא דברו בבית כנסת? אז אני אבקש עוד פעם, הספרדים בשואה לא ניזוקו. אלא... לא היוונים, ולא דושה סלוניקי, כלום.
רק עכשיו לא פרטים. אני עכשיו אומר, אז אומרים ככה, העדות, טוב, למען השם, למען השם. העדות המזרח, ניצלו מהשואה, לא ספרדים אומרים את זה, גדולי אשכנז, מי הראשון? הרב קניבסקי, הרב שטרנבוך, יש עוד, שמעתם עליו, הרב אבו חצירה, מאיר אבו חצירה. בכל אופן, מה שאני אומר, סיכום הדברים, משום שהספרדים לא זלזלו בבית כנסת. האשכנזים כן זלזלו. אני לא באת בשביל זה. הייתי צריך לבקר את הבן שלי בשבת. הייתה צריכה, בבית וגן. הגענו מוצאי שבת. מה עושים מוצאי שבת? רבא, מה כן? ערבית, לערבית. אז ביקשתי בית כנסת, אני בא להיכנס לבית כנסת, מה אני מוצא? הריח של, של? הרינג. הרינג. של מה? הרינג. הרינג, לא יכולתי, אמרתי, אני מעדיף להתפלל ביחידות ולא להתפלל בית כנסת בריח. בקיצור, אני מכיר את האשכנזים טוב טוב, יותר מכם, זה ברור. שנים על גבי שנים. אגב, אנחנו נשואים עם האשכנזים, לא נפקא מינה. הספרדים מכבדים מה שאני מכיר. הספרדים מכבדים בית כנסת, האשכנזים לא ולא. שאני רק אמרתי, לא יודע מה אתם עושים. בקיצור, מה שרציתי כאן לומר, למשל, נראיתי כמה פעמים, כאן זה בית כנסת או בית מדרש? בית מדרש. גם מתפללים פה. גם מתפללים וגם לומדים פה. בסדר. אני רוצה לומר לכם, מי שרוצה לקיים, יש לו מענה. לדעתי, אסור לאכול כאן, כאן, יש שם מקומות איפה לאכול. מי שרוצה לקבל, לדעתי, אסור לאכול בית כנסת. אני בניו יורק. אני הייתי בניו יורק. אמרתי לה, לאישה, לא נפקא מינה, כיצד את רוצה שיעשו שבע ברכות בבית כנסת. אמרה לי את המשפט, אתם לא יודעים מי זאת האישה, כן? אני יכול לדבר. אמרה לי, מה אתה רוצה שהבית שלי יתלכלך? כלומר, מה התכוונה? שבית כנסת יתלכלך. אצל האשכנזים יש המצב הזה, לא אכפת להם. בכל אופן, אני אמשיך בית כנסת שאני רב. אתם יודעים מה זה קוגל? כן. בקיצור, שנים, זה היה לפני 40 שנה בערך. מחלקים קוגל, איפה היו אוכלים את הקוגל? בית כנסת. אמרתי, אני לא אוכל בית כנסת. מה הייתי עושה? אני הייתי רב שלהם. לוקח את הקוגל, יוצא, אני עושה קידוש. יוצא החוצה, מה זה החוצה? החוצה לבית כנסת. ושם אוכל את הקוגל. מה, אני אמר, ראו שלא יפה, זה לא דרך ארץ. מה החליטו לעשות? עשו, בנו בחוץ, ששם הם בעל כורחם יבוא לאכול שם. עכשיו לא רק זאת, השם זימן שבחוץ בניין גדול, יותר גדול, ושם עושים את כל מה שצריך. כל מקום הברסלבים עשו לנו צרות צרורות, אני לא בא להתעסק עכשיו איתם, ובית משפט, בית משפט, אני מדגיש, יודעים, מבינים מה שאני מדבר? כן. בית משפט, מה זה בית משפט? הגיע על בית משפט העליון. אני הייתי בבית משפט, לא בבית משפט העליון, כל הנציגים שלה זה שילמו תבין ותקלין עד אשר הגיע העץ, שהבית משפט, הכל, פסקו, תצאו מכאן. שעוד דבר אחד אני רק אומר לכם. הם, מה הם עשו? התחילו להרוס בית כנסת. לבנות בצורה אחרת. אמר, אז מי יתן לכם את זה? הרי יש בית כנסת שלנו, רשום על שכמנו. בקיצור, אמרו, לא, לא שוברים. אז הרב שלהם, אני מספר כאן, אתם לא יודעים מי זה. הרב שלהם, זה לא רשום לארץ, אתם לא יודעים מי הוא. בקיצור, אמר, חס וחלילה, חס וחלילה. מה עשה הבן שלי? הוא, הבן שלי אגד, הוא דיין, אבל הוא מתמצא במה שנעשה בעולם. לקח מצלמה,
זה לא, מצלמות, יש איזה מצלמות, מתקעים. כן. ואני רואה, הראו לי כיצד הרב שלהם לוקח הוא בעצמו את הלוויני ועוזר להם לבנות את זה. טוב, ברוך השם, נפטרנו מהם. עכשיו אני רוצה לומר לכם, אני יודע מה אתם תעשו. אני בכל אופן מקפיד על הדברים האלה. מה אתם תעשו? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם. מה אתם אומרים? מה לעשות? באיזה מקרה? כבוד לבית כנסת. למשל, למשל, אני מקפיד לא לאכול בבית כנסת. זה הלכה. איפה שאני מצא בנבי יעקב, איפה שם בבוקר, שם, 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 עומד על כך לא אוכל בבית כנסת. הרב, מה קורה עם אולם של בית הכנסת, ששם היו עושים את האירועים, כן. ונהפך לבית הכנסת. אז עכשיו, אז אני אומר לך, האישה הזאת, מה אמרה האישה לא, הזאת? לא, לא, זה אני הבנתי, לא, יש אולם בבית הכנסת, אבל הפכו אותו לעוד... אולם, חוץ מבית כנסת. כן. לא. כן, אבל לפעמים כן. הם מתפללים שם. והפכו אותו לבית כנסת. מניין שני או משהו כזה. טוב, עכשיו אני אדבר, אולי מי שרוצה ביחידות אני אדבר איתו. בעצם העניין, למשל כאן, אני חושב, אתם מסכימים או לא? כן. אני לא יודע, יכול להיות מה קורה עם בית כנסת שבנוי, או בית כנסת בית מדרש שבנוי מראש על תנאי שיהיה אפשר לגבור. לא, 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 לא. הפלפול מבקש מכם. אתם מסכימים שכאן אסור לי לאכול? כן. דיברנו. זה הכל. אפשר לאכול שם. ואם תוך כדי לימוד אפשר לסתות? ואם... לא, לא, לא לאכול. כתוב שזה כדי... אפשר, כאן זה לא בעיה. כבוד מעלת, מה שמך? שמעון. שמעון? מקווה שתשמע. אפשר ללכת לשם, לאכול את העוגה ולחזור, זה לא מסתכל. אני אמרתי את שלי. אבל בית מדרש, יש דין בבית כנסת? כבוד מעלתו, יש בית מדרש, יש בית כנסת. היום אין... בית מדרש, לא, אין בית כנסת. אין בית כנסת. לא, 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 אני מסביר. כל בית כנסת היום זה בית מדרש. האם יש בית כנסת היום שאין בו שיעור תורה? אין דבר כזה. אין דבר, מכל מקום, כאן אין לכם מה להליץ עבורכם, אתם רוצים ללכות, אין שם, לא רק. אפשר מקבלים את הדברים. הנה כאן אמרו, אתם רואים כאן, הרב קניבסקי, הרב אדמון מגור, הרב שטנבוך, הרב, אם אתם רואים, בבא סאלים, הוא כבר נפטר, הרב בן צור מוצפי. ובקיצור, אלה אומרים שהאשכנזים ניצלו, הספרדים ניצלו מהשואה בגלל שכיבדו בית כנסת. טוב, אני עובר לפרשת השבוע, מה שבידי. עכשיו דריש, מה שרציתי כאן לומר, אמרתי בשבוע שעבר, אני חוזר עליו, אנא לדעת את זה. אני לא ברכתי שהכל. לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבקש מכאן, הדבר הזה חשוב בעיניי, לכן אני חוזר עליו כל פעם. מהו החג? חשוב ביותר מכל החגים. פסח. תראו לכם. אני בדעה, אני לא עושה את זה, לא יכול. אני בדעה, בליל הגדה, אני קורא זה להגדה. אחר כך תסתכל מה שאתה רוצה. יש לך דרך ארץ. בליל הגדה, לדעתי, אני לא עושה את זה, כי לא יכול. בליל הגדה, כל הלילה, לשבת, לעסוק ביציאת מצרים. ואם תשאלו למה אני אומר זאת, יש לנו בכבוד, חוץ מפסח, מה? שבועות. יש לך לומר שזה כתוב, שכתוב. בסדר, בסדר, עכשיו עד רבה, עד רבה. אני רק אמרתי על עצמי, אני לא יכול, אבל כשדיברתי על זה לפני הרבה מאות שנים, הדבר נשמע התפרסם ברוממה, שם הבן שלי גר, מספר לי שכאשר גומרים, זה מתאספים, ראית את זה? לא. מתאספים בני ישיבות, זה לבתי כנסיות, עד הבוקר יושבים העוסקים בתורה. עכשיו תגידו אתם בעצמכם, מהו החג, מה? ראית את זה?
העיקר זה לשבת עם הבנים לדבר. יפה אמרת, לא, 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 לא. זה לא, זה שני דינים. מה שאמרת על פי הדין, דבר ש... האם אדם שיש לו נכדים, האם יש חובה לספר להם, ללמד אותם על יציאת מצרים? כן. בני בנים הרי הם כבנים, הרב. בדיוק. בניך ובני בניך. ודאי שכן. בני בנים הרי הם כבנים. לא, לא פלפולים. וגם נינים. חייב אדם ללמד יציאת מצרים לבניו, מה עם בנותיו? אותו דבר בנותיו. גם חייב הרב? בנותיו גם חייב? אני עושה את זה. גם, כי זה שורש האמונה. בניו ובנותיו, אותו דבר. בנינים. מה שאמרת, אני רואה, לא הייתה בשבוע שעבר כאן, נדמה לי, כן, כן. טוב, לא ענייננו. אמרתי לה לאותה אישה, כיצד את עושה שבע ברכות בבית כנסת, איזו אישה זאת? בניו יורק. בניו יורק. היא צדקת, לא, צדקת. אני מדגיש, צדקת. אמרה לי, מה אתה רוצה שהבית שלי יתלכלך? מבין מה שמדבר? כלומר, היא מסכימה שבית כנסת יתלכלך. אני מקווה שמכאן ועלה, ואני נחזור לענייננו מה שניצר כאן. לגבי פרשת השבוע, פרשת שמות וערה בו, בשלח ארבע פרשיות האלה, יסוד היהדות. כן או לא? כן. מה כן? יציאת מצרים. יציאת מצרים. האם הקדוש ברוך הוא כשנתן עשרת הדיברות, מה הדיבור הראשון שאמר לנו בכלל? תגיד אתם. מבית עבדים. מבית עבדים. מבית עבדים. בפרשת בהר סיני, כי לבני ישראל עבדים, עבדי הם, אורח חיים הקדוש מה אומר בכבוד? מה, שכחת כבר או של שכחת? לא הייתה. אורח חיים הקדוש אומר שאנחנו עבדי השם, אנחנו עבדי השם, מי זה אנחנו? יהודים. יהודים, עבדי השם בגלל שני דברים. א', לא יהיה לך, אלוהים אחרים, אתה. היציאה מצרים ו... ממקור מחצבתנו, ממקור מחצבתנו, אנחנו עבדי השם. והדבר השני מה הוא? יציאת מצרים. אז זה מה שהכתוב אומר, זה בהר סיני, כי עבדים עבדי הם, אשר לא ציטה מסיים, עבדים ממקור מחצבתנו, מכאן אני בא... עוד מה אני אחזור על זה. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. האם הקדוש ברוך הוא אמר דבר אחר? מה הזכיר? מצרים, עבדים. אני אומר לכם, אם תרצו לדעת, הספרדים, לא יודע אם כולם, בכל אופן, אני עושה את זה. קבוע, אני ואבי זכור לך, כהנה וכהנה. לא שייך. שאני אחתום על איזה דבר בלי לכתוב עין ה. מה זה עין ה? עבד השם. עבד השם, מה זה עבד השם? לא בא להתגאות. אני כמו כל יהודים. אנחנו היהודים עבדי השם. גויים לא. מי שרוצה לדעת, אני מציע, אבל אני לא יודע אם אתם תסכימו לעשות את זה, אבל הדבר הזה חשוב. עין ה, עבד השם. אני חוזר. אנוכי השם אלוהיך, אשר רציתי חמש מצרים מבית עבדים, האם הדיבור הזה שמענו מפי הבורא? כן, כן. למה אני שואל, מה יש לי, אין מה לעשות? אז מה מכות כבדלת אומרת, שעשרת הדיברות שמענו על ידי משה, אבל לא הדיבור הראשון הזה. זה כן הבנו. זה שמענו מפי הבורא. מה הבורא אומר לנו? אנוכי השם הולך, אשר צאתיך, מבית עבדים, עבדים. אבל כשכם זה לא שיחת מוסר. עושים עבודה. מה? עבדים עושים עבודה. לא, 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 עבדי השם, עבדי השם, עבדי השם. בכל התורה כולה, לעבוד בעבדתם ועבדתם. מה זה עבדה? עבודת השם. וזה ראוי ונכון וחשוב. בליל הגדה לדעתי, אני לא יכול. לא יכול, כן, לא קורה בשביל זה. אבל אתם, לדעתי, חייבים אתם בליל הגדה,
תשארו עירים ולעסוק ביציאת מצרים. אבל גם האגדה, כאילו הטקסט של האגדה, זה מספיק עליו? כשאנחנו קוראים מה שכתוב בהגדה, זה מספיק? עכשיו תראי, יציאת מצרים, מי שרוצה בליל ההגדה לקרוא שמות, וירא בו בשלח ארבע פרשיות האלה, אם תשב ותעסוק בהם, בהבנה מלאה, דבר גדול ייקח. כל שנה, אני עוד פעם חוזר, החג שהוא מסמל את היהודים, זה מצרים. פסח. ויש פה מצוות רבות. מי שרוצה לדעת זה האמת להעמיד. טוב, עכשיו ככה אני ממשיבה שזה. כתוב כאן, התעללתי בו על פרעו, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותות האלה וקרבו. אני שואל שאלה פשוטה. אתם יודעים שיש בחירה? יסוד בחירה? כן. יסוד בחירה. יסוד גדול. בחירה חופשית. מה זה בחירה? שאדם יכול לבחור בין טוב לרע. הבורא לא כופה עלינו, כן? כן. אז זה מוחלט הדבר הזה? בקשר לפרעה. לא, זו פרעה עכשיו. בחירה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שאנחנו יכולים... לבחור בין טוב לרע. כן, ריפוי. מה טוב ומה רע. בחירה שאדם יכול לעשות טוב, יכול לעשות רע, לא קופי, אבל מה? אדם לא מוחלטים, יש הרבה דברים, יש סגולות, יש משפחה, אביו, סבא שלו, דברים כאלה, יש סייעתא דשמיא, אנא השם, עזור לנו, אני עכשיו מברך את כולם, גם את עצמי, כל מי שנמצא כאן, תהיו יראי השם, תלמידי חכמים, אתם ובניכם וכל אשר לכם, כהנה וכהנה. עכשיו אני חוזר, מה אמר הקדוש ברוך הוא? התעללתי במצרים. מה זה התעללתי? שיחקתי. שיחקתי? מה זה שיחקתי? אני לא מבין את כבודו, אמר את זה בקלות. הקדוש ברוך הוא אומר, התעללתי, תגיד לי, אני שואל אותך, את כולם כאן. מה יהיה הרב, איזה רב גדול, מה שנמכיר, מה שנפטר כבר, הרב קניאבסקי, הרב גדול, לדעתי, הרב קניאבסקי, רבי חיים, לא אביו, רבי חיים קניאבסקי, בדורות שעברו, דור שעבר, בכל העולם, ובדור הזה, אין תלמיד בקי כמוהו, לא, לא מקבלים. כן. אני מכיר את הדברים האלה, לא סתם. הגדלות שלו מדהימה, מדהימה. אגב, הוא לא פסיק פי. אני קיבלתי ספר, חוברת, של שעות. לא מכיר, מה זה שעות? השעות של הרב קניאבסקי כיצד מסודרות. השעה הזאת כך, והשעה הזאת. ואין לו אפשרות של פיתול תורה. כל הזמן אומרים, לא יודע אם אני מזכיר את שמו, אשתו לא הרגישה טוב, אז רצתה שיגיש לה קוסטה. זה לא לשון הרע. בקיצור, איך מגישים קוסטה? מה הם רותחים? כן. שמי זה. אז הוא אומר, עד שירתח, אני שווה למד. בקיצור, מה היה? המים גלשו, והרצפה התרטבה, כמה אמרה, חבל שהבאתי אותך, יותר לא מבקש אתמך כלום, לא עושה כלום. ההתמדה שלו, אולי אני אהיה מגזים, לא היה ולא היא כמוהו. עכשיו, למה הזכרתי את כל זה? הרב קניאבסקי, האם שייך שיאמר על מישהו, אני שיחקתי בו? שחקתי בו, התעלעתי. מה? לא הבנתי. האם כשהוא מדבר על קניאבסקי, זכר צדיק לברכה, האם שייך לומר, על פלוני, אני שחקתי בו, התעללתי בו. לא שייך. לא שייך, ברוך השם, לא. אז איך הקדוש ברוך הוא אומר דבר כזה? האם שהוא אומר, מאחר והרשיע והתריס כנגדי? מה? האם זה לא אותו רשי שאומר, מאחר שהרשיע והתריס כנגדי? יפה, בסדר. רצית לנו זה התירוץ. על פניו. בסדר, אבל יגיד התעללתי. טוב.
אני בכל אופן אומר לכם את הדבר הזה. מהו הגבול בין בחירה לבין בחירה לבין גזרה? אנחנו עכשיו, יש סגולות, ידוע לכם? אדם שאביו, סבא שלו ירא שמיים, יש אחד הגדולים, אני לא אגיד את שמו, גדול מאוד, אני מדגיש מאוד, נפטר כבר. הבן שלו כישרוני מאוד, כמו אביו, אבל הוא לא דתי. אבל אבא שהיה דתי. מה? אבא היה גדול. משהו גדול. אבל כשאני מציב לו אוהב להגזים, אני מחשיב אותו, הוא כבר נפטר. בדורו הוא היה גדול. הבן כישרוני, אצל הגויים, החילונים, המציא המצאות. איך זה קרה? הדברים האלה לא מוחלטים. קורה כמה פעמים שהבן או הנכד לא דתיים. לא תמיד. מה? לחפץ חיים לא היה נחת מהילדים שלו. יפה, יפה. אבל לא עליו התכוונתי. יפה אמרת. החפץ חיים היה גדול ונורא. הבנות שלו. מה? הבנות שלו. אתמול אני שמעתי שהם לא היו בנים. בקיצור, אצלי, עכשיו כבר הפסקתי, אין לי כוח. כל יום, כשאני גומר את התפילה בית כנסת ספרדים, יש שם אשכנזים גם, כשאני גומר את התפילה, תמיד מזכיר את החפץ חיים, בישראל מלכהן. לטובה, כך וכך, אנא, בזכות אותה, קבוע אצלי. אני לדעתי שהחפץ חיים היה גדול בדורו, בירת שמיים מכל העולם, כן או לא? הרב אומר, לא בגלל שאין, הגדלות שלו נוראה. בספרים שלו? מה? לא רק מהספרים, ההנהגה שלו, ואני מסביר, לא באתי בשביל זה. הרבה ישראל מאיר הכהן, עליו השלום, אפשר להגדיר אותו, לא נורא אם אני אגיד את הדבר הזה, ספרדי. שומע מה שאני מדבר, אני אסביר. אולי יש עוד אחד, אשכנזי הוא ספרדי. הספרדים כידוע לכם, מישהו גדול בתורה. במה זה מתבטא אצלו, איך הוא בתלבושת שלו? צנוע. מה? צנוע. לא רק צנוע, צנוע מאוד. כאשר החפץ חיים עליו השלום, היה מתהלך ברחוב, יכולים לחשוב אותו, לא עליכם, קבץ נדבות שהוא לא מצליח בהצלחתו. אבל אני אגיד מה, בביתו של החפץ חיים עליו השלום, לא היו כיסאות כמו שיש לכם כאן, אלא ספסל, המיטה שלו, אל תזכם, בקיצור דברים פשוטים שבאים שם. אולי אני מזכיר כאן, זה אני ראיתי. החזון איש עליו השלום, שמעתם עליו? כן או לא? כן. כן. אני לא רק ששמעתי, דיברתי איתו, תיעצתי עמו, הייתי, התפללתי איתו. כשהחזון איש עליו השלום מתפלל איתנו ערבית. איך הוא מתפלל? השם רחם. כולם גמרו. ואהובתו. ממש מזעזע את כל הציבור. עד שגומר את הקריאת שם, משהו נורא. עכשיו, החזון איש, כשהוא מתהלך ברחוב, מי שלא מכיר אותו, מה? נראה אדם פשוט. לא רק פשוט, יותר מפשוט. לי נדמה, אולי תכחישו את זה, לי נדמה שאין אדם פשוט כמו החזון איש בזמנו. המקבלים או לא מקבלים? אנחנו לא ראינו אותו. אז אני אומר לכם. אנחנו מבינים לרב. משהו נורא, נורא נוראות.
אגב, העדינות שלו והיראת שמיים שלו, זכותו תגן עלינו, זכותו תגן עלינו, זכותו תגן עלינו. ממש תענוג. אגב, כשבאתי להתייעץ עמו, איזה עניין, הוא לא ענה לי. אמרתי, חכיתי, ראיתי, כנראה שהוא לא רוצה שאני... אז רציתי ללכת, לחכה. הוא באמת חשב ושקל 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 ואמר מה שאמר. הייתי קבוע כמעט כל ערבית, במקום להתפלל בישיבה, אני מתפלל איתו. תענוג. כולם שותקים, אומרים, כבר לא באתי בשביל זה, אומרים שרצו לשאול שאלה. אתם יודעים שהיה מומחה במה? ברפואה. תעשי ככה, ניתוח ככה, מומחה. מומחה גדול, נותן הוראות. היה זה פיקוח נפש. הייתה שאלה, כן לעשות כך או כך, את מי לשאול? תחזון איש. אבל הוא באמצע התפילה, המתין והמתין, מי שהמתין לו, הרב גרינימן, שמעת מה הרב גרינימן? ראה שהוא מתעכב, ככה, לקח אותו, את החזון איש, באמצע התפילה, הרים אותו, לא זרק אותו, אז התעורר. אמר לו, יש עכשיו שאלה של פיקוח נפש, הוא היה מומחה ברפואה החזון איש. מומחה גדול ברפואה. תעשי כך או כך או כך, משהו זה. אשריכם ישראל שיש כאלה חזון איש. אתם יודעים שהוא עליו השלום, על החזון איש, היה רב קהילה, רב גדול בקהילתו. היה מפורסם, אבל החזון איש לא ידוע, לא ידוע ממנו. אז כמדומני שהחזון איש בא לאותו רב קהילה, אמר לו אם הוא מוכן ללמוד בחברותה. לא מבין מה שמדבר. מי רוצה ללמוד עם החזון? מי? חזון איש אמרו. וכי זו התחילו ללמוד, אהו, מסכן, ראה, אפס. אמר, אתה מלמד אותי, אולי אני מאוד חן, או באמת זה ככה זה. הגדלות של החזון איש, אני מזכיר, גם אצל הספרדים, הגדלות שלו יותר מכל חכמי ישראל בכל העולם. מקבל או לא מקבל? דבר קטן מוכרח לומר, ראו אותי בישיבה פוניביש, קורא קטע של החזון איש. מה? ניגש אליי אחד אומר לי, מה אתה לא קורא ממנו? כן, אני בן אדם גם. אמרתי, אל תחלוק עליו. אני לא יכול ללמוד, אני לא יכול ללמוד. טוב, אני חוזר, אני אומר מה שכתוב, התעללתי, שיחקתי, איך הקדוש ברוך הוא אומר, התעללתי, איזה דבר כזה. אז אני אגיד לכם מה שקורה. אתם יודעים שיש בחירה. כלומר, האדם יכול לעשות טוב, יכול לעשות רע. לגבי פרעו, האם הייתה לו בחירה או לא הייתה לו בחירה? לפי הרמב"ם, בתחילה היה לו, אחר כך הוא יקום בפרשה. היה לו, כך ברכות. היום בן אדם שחברת בני ישראל. השם הכביד את ליבו. בטוח שהיה לו. אז לא הייתה לו בחירה? כנראה שלא, כשהשם הכביד כבר את ליבו. תחליט, כאילו, אולי בהתחלה כן, אבל אחר כך כשהשם הכביד את ליבו, אז כבר לא היה לו בחירה. טוב, עכשיו אגיד לכם. בוא נגיד שהאם הייתה לו באמת היכולת להוציא את בני ישראל לגמרי לחופש, הרי בעצם הוא היה הורס את המדינה של עצמו. המדינה שלו מבוססת על עבדות. אם הוא יוציא את בני ישראל לחופש, אז בעצם המדינה תהרס. אז לא הייתה לו בחירה. לא, האם כשמשה רבנו בא מבקש ממנו להוציא, הוא לא הסכים. לשלוח. האם, לא הסכים לשלוח. האם להוציא את בני ישראל, לא כתוב בתורה, אני, לא. להוציא את בני ישראל, זה כתוב להוציא, שלח. האם, האם יכל לא לשלוח או לשלוח יכל? לא. לא, השם הכביד את ליבו, כתוב, כי אני הכבדתי את ליבו. אבל זה קשה הדבר הזה, איך אפשר, הרי יש בחירה בעולם. נכון. אנא תסלחו לי. אני הייתה לי קושיה, באו כאן שניים, שבאו בחדר ההוא, מבני ברק. שני אשכנזים, לא ספרדים. רצו שאני אבחן אותם, ניתן להם תעודה לפי יכולתי.
אמרתי, מה אתם לומדים? מבני ברק, עומדים לומדים קבלה. אתם יודעים מה זה קבלה? קבלה. אמרתי, אתם יודעים קבלה? אני אשאל אתכם שאלה. אני אגיד את השאלה הזאת. השאלה היא ככה. הקדוש ברוך הוא, יש בחירה. האם אדם יכול, למשל, אמרנו, אני לא יכול לזכר את שמך, בגלל שאבי זה... שמעון. טוב, אדון נכבד, נתפוס דבר קטן. גנב, איך הוא גונב? בסדר. מה? לא, איך הוא גונב? אתם רוצים שאני אגיד, אני אגיד. מוציא את היד, לוקח, כן או לא? כן. אז אני שואל, שאלתי אותה, כשהוא הושיט את היד, איך הוא הושיט את זה? רצון השם. מה אמרת? לא רצון השם. אז אם כן, למה נה? אדון נכבד, אדון נכבד. כשהוא מושיט את היד, צריך כוח. יש לו כוח. תסביר. נתן לי אף כוח. אבל... השם נתן לו כוח. השם. למה הוא נענש? כי זה הבחירה שהייתה לו. הכוח שהיה לו להושיט את היד. אגיד לי, כשהוא זיז את היד, על ידי השם, למה נענש? השם נתן לו כוח להזיז יד, אבל הוא לא... לא אמרנו לגנוב. אמרנו לא לגנוב. הוא השתמש בכוח שהשם נתן לו לדברים פחות חשובים. אז זאת אומרת... יום שרבנו היה לה בחילה, והיה מתרונן עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מי יספר לאדם? מה אמר לו? אני שמתי את הבחילה, ואני לוקח את פרעה. כלומר, יש מצבים, רצית לומר, שפרעה... הוריד ממנו הקדוש ברוך הוא את הבחירה? זהו, בדיוק. זה עונש שנתן לו. אפשר מה שאמרתם? עכשיו ככה, תראו מה שאני רואה. אני שואל אתכם שאלה. מי הוא היה האויב של פרעה? הכי רע מכולם. משה. משה רבנו, כן. עכשיו משה רבנו, כשהוא אמר, כל הבן הילוד, האורה, תשליחוהו, למה אז אמר את זה? בגלל משה. בגלל משה. אז איך אפשר, תסבירו לי אתם, כיצד יכול להיות שאותו משה שהרג פרעה המון, כמה הרג? 600,000. אלפים, אלפים. בגלל משה. אותו משה, הוא בביתו, ומי מאכיל אותו? הוא בעצמו. אמרו במדרש שהוא לקח את הכתר. אז רצו לבדוק אותו, ראו שהוא ילד קטן, הוא גידל אותו. מה זה הדבר הזה? יחד השם. בקיצור, בחירה זה כלל גדול. ודבר שני, גם גזרה. יש מצבים, אני מוכרח לומר את הדבר הזה, יש מצבים כאשר האדם עובר עבירה חמורה, ניטלת ממנו הבחירה. לא מבין מה שאמרתי? כן. זה היסוד שאני מצאתי את זה הרבה. עכשיו פרעה... כתוב הבא להתאמן, פותחים. הבא להיטהר מסיים בידו, והבא להיטמא פותחים לו, מי שרוצה לעשות עבירה. אבל לא את זה התכוונתי. לא, זה... לא, יותר מזה. ניטלת ממנו הבחירה. אם הוא, כמו פרעה, כן, לא יכול לעשות טוב. יש כאלה השם יצאים שטימא את עצמו הרבה, הרשייה, אז הכל הוא נותן ממנו, כביכול נותן ממנו את הבחירה, והוא מוכרח להמשיך להרשיע. פרעה, היה דבר כזה... שהיא נעשית לו כהתר, אדם שעושה עבירה ושונה בה, זה נעשית לו כהתר. אין לא יכול להיות. לא, זה כבר משהו אחר, זה גדרים. אני מדבר כאן, שמי שהרשיע הרבה מאוד, ניטלת ממנו הבחירה. גם מה שאמרת, לא ניטל בחירה, לא. כל אדם נשאר יש בחירה ממה שעבדו. בקיצור, על פרעה... יש
אבל זה נראה בתורה, זה נראה שהקדוש ברוך הוא ספציפית לפרעה הכביד את ליבו. יפה אמרת. זה לא נראה שבגלל שהוא עשה הרבה עבירות אז ניתן מאוד. מה עשית? בדי כך! למה הכביד את ליבו? למה לכולם לא מכביד? למה דווקא אותו? למען שיתי את אותה ילד. לא, בגלל זה מותר. האם מותר לבורא להעניש אותו? נותן לו כוח כדי להעניש אותו, מה שייך? אלא הרשיע כל כך הרבה, הוריד ממנו מידה מסוימת של בחירה, מידה מסוימת קטנה, אומר... זה ההתעוללות. יפה, זה מה שאמרתי מקודם, מה שהוא אמר, את השירי, התעללתי במצרים. משום, יפה אמרת. הדוגמה שלה בחידה, זה אברהם אבינו. הוא השתמש בבחידה. כולם. למה אברהם? כולם. כולנו משתמשים בבחירה. כולם, אבל אברהם אבינו, זה הראשון שמופיע שהוא יחליט. כי אנוח, הקדוש ברוך הוא ציווה לו. קיצור, עשה את רצון השם. אבל יש לפעמים כשהאדם מרשיע הרבה, מה שרצית לומר, אם האדם מרשיע הרבה, אז הקדוש ברוך הוא מונע ממנו סייעתא דשמיא, אז הוא נוטה, נוטה בטץ להרשיע כהנה וכהנה. אם הוא יתאמץ, למשל פרעה עצמו, אם הרוצה, היה יכול. אלא מה? פרעה בסוף לא נתבע, נכון? מה? הוא לא נתבע בסוף, הוא חזר בתשובה, לא? לא שמע, מה אמרת? פרעה בסוף לא טבע בים. לא שמעתי, מה? פרעה בסוף לא טבע בים, נכון? מדרש. עכשיו אבא כשטבע בים או טבע, יש מדרשים, עכשיו רצית לתפוס אותי מדרשים. אני מוכרח להשיב לו, מחלה מכבוד מעלתו. המדרשים, יש בהם בעיה. איך לפרש אותם? אתם יודעים שבהלכה, יש מפרשים כהנה וכהנה, ידוע, זה הכל זה. מה עם מדרשים? מדרשים התעלמו מהם, הרבה מתעלמים מהם. מעטים הפרשנים את המדרשים. כל מקום, במדרש יש שתי שיטות. יש שיטה על פי הקבלה, אתם יודעים מה זה הקבלה? דברים גבוהים כהנה וכהנה, יש שיטה על פי הפשט ממש. הרמב״ם, עליו השלום מפרש את המדרשים הרבה, כמה שאפשר ליטול על פי הישרות, מה שמתקבל לדעתנו כן וכן. אבל מה שהוא אמר, הנה ביידי. כל מקום הדבר הזה, מי גידל את משה רבנו עליו השלום? פרעה. אותו משה שהביא מכות על מצרים, גם על פרעה, כהנה וכהנה, הוא מי גידל אותו? פרעה. זה האותות המופתים. אבקש מכם הדבר הזה, אתם רואים על זה שאני, מה שמעניין אותי כאן יותר מהכל, לא יודע מה, מה נצליח, אני עוד פעם חוזר על זה. זה לא פעם ראשונה. אבקש מכם לדעת את זה. יציאת מצרים זה יסוד היסודות. שלום עליכם. טוב, עוד מעט רוצה לדבר משהו? מה? הוא רוצה להגיד משהו? קודם הוא רוצה לשמוע את כבודו, טוב, עכשיו בקיצור הקיצורים. אני לא בא לגנוב. לא, בקיצור הקיצורים. אני בא להוסיף. הרב שלמה לדעת את זה. יסוד היסודות בעבודת השם הוא אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך חמש מצרים מבית עבדים ועבודת השם, אתם יודעים את זה? בתורה כמה פעמים כתוב, לעבוד עבדתם, לעבוד עבוד עבדות. מה זה לעבוד? אז עבודת השם פירושו כנגד הבורא עשה את זה, שאנחנו נשתעבד במצרים כמה? 700 שנה. רדו, הורדו שנים. כדי שני עבדים אומרו על החיים הקדוש, עבדות במצרים, עבדות השנייה מהי? מה המקור? היהודים במקורנו עבדי השם, ולא רק זאת, העביד אותנו במצרים
כדי שנהיה עבדי השם. ולכן אני מציע מסתם, אף אחד לא מקיים את זה, אולי קיים את זה. אני בכל אופן עושה עם קבוע. אני כשאני בא לכתוב, לא בלי אגב, אז מה קורה? מה קורה? מה זה מה קורה? איפה יש עד עכשיו? אני רוצה להפיע. הייתה קרוב. אתה לא רוצה שתפי שבאגי אדם? טוב, בקיצור זו. לדעתי, הדבר החשוב ביותר, עבד השם, עבד השם, עבד השם, זה הדבר השם. כך לעולם זאת. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יחון אותנו.